בואו נכבד. תודה רבה לדוקטור אלישבע שטרית. למי? בסדר. אוקיי. טוב. אני רוצה להודות בשם כולנו לפאנל החשוב הזה, בראש וראשונה לפרופסור אהרון ממן, תודה רבה, לרב פרופסור משה עמר ולדוקטור אלישבע שטרית, ובראש כולם המארח שלנו, המתכנן יחד איתנו, המבצע גם בעניין הזה, באמת תודה למכללה האקדמית אשקלון, לרקטור המכללה פרופסור שמעון שרביט, תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקה ואחרי זה עולים לקונצרט.